אז מה קורה? אז אולי יצא לכם לראות באינסטגרם שאני השתתפתי פעמיים באתגר של Pass the Brush. אני בעצם ראיתי את זה באינסטגרם של ג'יימס צ'ארלס, והתאחדנו כל היוטיובריות לעשות את האתגר הזה, והתאחדתי גם עם עוד מלא מאפרים מאוד גדולים, מאוד מוכשרים. את האתגר הראשון עשיתי מבלי לחשוב בכלל שאולי מישהו ירצה לראות איך עשיתי את האיפור, אבל קיבלתי כל כך הרבה בקשות להראות איך עשיתי את האיפור, שהפעם שעשיתי משהו הרבה יותר מושקע והרבה יותר משוגע, אמרתי אין סיכוי שאני עושה את זה מבלי לצלם את התהליך. כשידעתי שאני הולכת בעצם להשתתף באתגר הזה, אז אמרתי מה אני יכולה לעשות שונה מכולם שיהיה מאוד מאוד מאפיין אליי. נצנצים! ידעתי שאני רוצה לעשות משהו שמאוד מאוד מנצנץ, מאוד גלם, מאוד כיף, מאוד שמח, במיוחד בתקופה הזו. אז אני מאוד מקווה שאהבתם את זה, ואם אתם חושבים שזה בהחלט מייצג אותי, תרשמו לי למטה בתגובות. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את זה, פשוט תמשיכו לצפות, אני מצטערת, אני פשוט במצב רוח ממש טוב, כי להיות ככה זה תמיד גורם לי לחייך ולהרגיש טוב, אומי גאד, זה כזה כיף. טוב, תהנו, יאללה, ביי! The day is breaking softly and the night is glowing true. I feel a million eyes, you, you, on, you, you, on.
own. No rain, no thunder. It's just your light, your voice, the heaven of our kiss, the wonder of our choice. If you can be right, be wrong. Make my love your home. If you can be right, be wrong. Make my love your home. You can make my love your home. Make my love your home. You can make my love your home. Make my love your home. כדי שלא תפספסו כל מיני דברים מעניינים. ושוב, אם אהבתם את הלוק הזה, אל תשכחו לתת לי לייק לסרטון. אני אוהבת את כולכם, שבוע נפלא, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי! One, two, three.